משפחתו של הרב רזיאל שבח, השם יקום דמו, שנרצח בפיגוע בשומרון בשבוע שעבר, תסיים מחר את ימי השבעה. מחר גם תתקיים צעדת האימהות תחת הכותרת לא רוצים עוד אלמנות ויתומים. אנחנו עם אילנה שבח, אמו של רזיאל. אילנה, שלום לך. שלום וברכה. קודם כל, השתתפותנו בצערכם, בצער המשפחה. תודה רבה. אילנה, אנחנו שומעים בימים האחרונים כל כך הרבה סיפורים מופלאים על רזיאל, ואני רוצה לשאול אותך, כאימא שלו, האם למדת משהו חדש על הבן שלך בימים האחרונים? למדתי עליו המון דברים. שהוא היה אוהב את כל עם ישראל, וכל עם ישראל באו לנחם אותו. היום הגיע הנכד של הסאטמר, ואני לא האמנתי שהוא הגיע גם למחוזות האלה. וברוך השם, כל עם ישראל באים לנחם. כל המגזרים. ומשהו אחד, אילנה, סיפור אחד על רזיאל ששווה את ליבך, שלא ידעת קודם לימים האחרונים? הגיעו קבוצה גדולה מאוד של חסידים מברוקלין, והם ישבו ואמרו לי, אם אני יודעת אנגלית? אמרתי להם שכן. אז הם אמרו שהם הגיעו במיוחד לארץ, כי הם היו פעם בסיור ביוש, והם נתקעו בשבת, והם הגיעו לחווה, ונכנסו לבית הכנסת, ורזיאל אמר להם לבוא אליהם שבת, והם היו לא מעט, אז הם ביקשו להתפזר בין המשפחות. הוא אמר, לא, יש לי אוכל לכולם. הוא הרח אותם כל השבת, וכשהם שמעו בחדשות את זה בברוקלין, אז הם החליטו לבוא ולהגיד לו תודה. כן, מברוקלין הרחוקה עד לכאן, וזה היה רזיאל, את אומרת. אילנה, אנחנו שומעים שמחר תארך צעדה של אימהות שכולות וילדים. את תהיי שם? אני לא יודעת אם יהיו לי הכוחות להיות שם. אני, כשאתה אומר אימהות שכולות, אני עוד לא מעכלת שאני אימא שכולה. כן. מחר אנחנו עולים לקבר, ו... אם הקדוש ברוך הוא ייתן בי את הכוחות, אני אגיע לשם. ואיזה קריאה, איזה זעקה היית רוצה לשמוע יוצאת מהמקום הזה, מהצעדה הזאת מחר? שאני האימא השכולה האחרונה. כן. שלא יהיו יותר אימהות שכולות. וכמו שרזיאל אהב ורצה, את יישוב הארץ, שלום בארץ, עם תורה ועשייה, מעשה חסד, מעשים טובים. אין לי זעקות, אני לא זועקת. אני מדברת בנחת כמו שרזיאל היה מדבר. אין לי זעקה. את אומרת, רזיאל רצה את יישוב הארץ, והנה אנחנו שומעים ששר הביטחון ליברמן החליט להכשיר את חוות גלעד אחרי הרצח של בנך. איך את מקבלת את ההחלטה הזו, את הבשורה הזאת אולי מבחינת אנשי המקום? ראשית, הבן שלי הוא אובדן כל כך יקר שהוא לא יוחלף בשום מעשה. אבל אני מודה לשר הביטחון, מודה לכל השרים, לנשיא, לכל מי שהגיע ולקחו החלטות ליישב את המקום, לחבר אותם לחשמל ומים, להכיר במקום. אבל אני לא רוצה לומר ש... אם זה מה שהשגנו, אני... זה עדיין אובדן. זה עבדה גדולה. ומקווה שישבו אזורים נוספים ביוש מבלי לשלם מחיר כבד. אילנה, אנחנו רוצים להודות לך מאוד על השיחה הזו. שוב משתתפים בצערך, משלוחים לך מכאן. הרבה כוחות, תודה רבה לך, תודה ששוחחת איתנו. אני מאחלת מחר בצעדה שיגיעו ומבקשת כל האימהות השכולות ויאמרו שזה יהיה השכול האחרון, שזה יהיה הקורבן האחרון של עם ישראל, ושיבנה בית המקדש במהרה, יבוא משיח ויקומו עוד היום.
בעזרת השם. אילנה, תודה רבה לך. תודה. תודה.